להיות חרדי במדינת ישראל מרגיש כמו לחיות בסתירה בין זהות וערכים לבין שייכות למדינה. אנחנו כל הזמן בחדשות, הפגנות נגד והפגנות בעד. החברה הישראלית קרועה, ואנחנו תמיד בלב הוויכוח. אין יותר אחד לישיבה ואחד לשכיבה. זה נגמר! אבל כאן המלכוד. אם אתה מתגייס, אתה כבר לא חרדי. ואם אתה לא מתגייס, אתה משתמט. אבל יש מקום אחד שבו השינוי קורה. בלי מילים גבוהות ועם הרבה יראת שמיים. וגם עם רצון כנה להיות חלק בחברה הישראלית. ישיבות ההסדר החרדי, דרך חיים. כבר 13 שנה שהישיבות משפיעות על החברה החרדית ותורמות לחברה הישראלית. אתה נכנס חרדי ויוצא חרדי. בישיבות לומדים לימודי קודש ברמה גבוהה, אבל גם אקדמיה, הייטק ושירות צבאי משמעותי. בחור ישיבה שיוצא עם מקצוע, מפרנס את משפחתו בכבוד, אבל גם תורם חזרה לחיזוק הכלכלה הישראלית. אנחנו חלק בלתי נפרד מהעם הזה, גם כשטוב פה, אבל גם כשכואב. בחורים שלנו שמתגייסים משפיעים באופן מיידי על החברה הישראלית. כל בחור שמתגייס משחרר חיילי מילואים הביתה. אנחנו חלק ממהפכה, מהפכה שתוביל להשפעה עמוקה בצבא, בכלכלה ובחברה. בינינו אין שום סתירה. לימוד תורה עם צבא ופרנסה. אנחנו באמת מאמינים שאפשר לשלב גם וגם. אגב, אלה המדים האמיתיים שלי מהמילואים, וזאת לא עזה. זאת פנימיה שאנחנו חייבים לשפץ, כי הביקוש רק עולה. יש לנו ישיבת הסדר חרדית קרבית, 2 ישיבות הסדר טכנולוגיות, סך הכל כ-400 תלמידים. ובכלל איגוד ישיבות ההסדר החרדיות, כ-1,000 תלמידים וחיילים. ואנחנו רק ממשיכים לצמוח. כדי להמשיך בעשייה, אנחנו צריכים אתכם איתנו. זה לא משנה אם אתם ימין או שמאל, חילונים או דתיים. אם אתם מאמינים בחזון, בואו לקחת חלק. בשקט ובהתמדה, נרחיב את גבולות עולם התורה ונקים עוד ישיבות הסדר חרדיות. יש לכם הזדמנות להשפיע ולקחת חלק בפתרון שבאמת עובד. אנחנו אחים לנטל, בצבא, בכלכלה וגם בתורה.